נו, מה אתה אומר? יפה מאוד. לא הסיפור שלי, אבל נחמד. מה הסיפור שלך? אמרת שהצצת לאשתך לעתיד משקפת. לא סיפרת לנו איך בסופו של דבר נפגשתם. אמרתי לכם, אני מבקש לא לדבר על אשתי. אפשר לכבד את זה, לא? תראו, הסיפור שלי הוא נורא פשוט ובנאלי. לא חומר להצגה. מעניין אתכם מרק עוף? סליחה? בוקר אחד נפגשנו ברחוב. אני בדרך לעבודה והיא בדרך לאוניברסיטה. למחרת שוב נפגשנו וישבנו לשתות משהו. יום אחד הרגשתי רע והחלטתי להישאר בבית. היא עלתה אליי לראות מה שלומי. אחרי העבודה באה שוב והביאה איתה מרק עוף. זהו. אני בטוח שתמצאו סיפורים יותר מעניינים. באמת בנאלי. אמרתי לך. אבל מאוד לא מדויק. תן לי לספר לך איך פגשת את אשתך. לא. שמעתי את הסיפורים שלכם, אני לא רוצה. מר ויצמן, תן לנו צ'אנס. אני אזכיר לך עכשיו איך פגשת את אשתך, ואיתך ישמע כל הקהל. ופגשת אותה בחתונה שלה. את מתכוונת שלהם? לא, היה חתן אחר. את מדברת שטויות. אתה זוכר שידידה שלך ביקשה ממך ללוות אותה לחתונה של ידיד שלה? לא זכור לי. טוב, לא תמיד זוכרים. יכול להיות שזה קרה. אולי. תודה רבה. תרשה לי להזמין אותך לגן עדן הקטן, שבו פגשת את חווה שלך. בכל אופן, לא באת לחתונה. בכל אופן, לא באת לחתונה לא בשביל החתן ולא בשביל הכלה. אפילו לא טרחת לצפות בחופה. אכלת, שתית כוסית השתיים, וכדי להפיג את השעמום, הלכת להסתובב קצת בגן האחורי. ואז ראית אותה. מי? את השכנה שלך מהחלון. מסתבר שזו הייתה החתונה שלה. הסתתרת מאחורי אחד העצים. ובוא, עמדת כאן. ואז קרה דבר משונה ביותר. היא התחילה להסתובב. יצאת מאחורי העץ, התקרבת אליה. כי איכשהו, היה נדמה לך שבסיבובים האלה היא קוראת לך. התקרבת, אבל היא המשיכה להסתובב ולהסתובב, וכמו יצרה מעגל מפתה. הרגשת שהיא מושיטה ידיים לעברך, קוראת לעזרה. ובאותו זמן, באותו מעגל מפתה יצרה חומה שחסמה לך את הדרך אליה. רצית לקרוא לה, לדבר אליה, אבל אפילו את שמה לא ידעת. קראת לה רגע! אבל בבת אחת, בלי שהבנת איך זה קרה, מצא את עצמך בתוך חיבור. מה איתך? מרגישה טוב? הסתכלה שמאלה וימינה, ובבת אחת נשכה אותך אל מאחורי השיח. וואה. אני חייב להודות שזה סיפור הרבה יותר טוב מהסיפורים המרתון. מר ויצמן, מה לדעתך קרה מאחורי השיח? שואלת אותי? את מי אני אשאל? זה לא הסיפור שלי. אל תצטנע. נו, מה כבר היה יכול לקרות מאחורי השיח? בטח אחרי דקה היו מגיעים 3 חברים של החתן ושוברים לי את העצמות. בדיוק. מה בדיוק? זה מה שקרה. התעוררת בבית לביקור לא צפוי. ויצמן! אוי, ויצי, קום. מי את? דפקתי בדלת, צלצלתי, כל כך חזק ישנת, לא שמעת. טיפסתי מאחור ונכנסתי דרך חלון האמבטיה. דרך חלון? משעבד קין סורגים. מה את עושה פה? קשה לנשום כאן, כדאי לפתוח משהו. סליחה על מה
לי, נכון? מה נכון? מי מציץ עליי במשקפת ערב מהחלון הזה? בחורה יכולה להישאר אדישה לתשוקה שכזאת? את נשואה, לא? ברור, הרי היית בחתונה שלי. לא חשוב, לא חשוב. אני סולחת. סולחת על מה? לא חשוב, לא חשוב. מה את עושה? ויצמן, אני לא יכולה לעמוד בפני התשוקה הזאת שלך. אתה מקסים, אני נהדרת לך. שלא תחשוב שאני לא מבינה שהניסיון הקודם בינינו קצת הפחיד אותך. זה טבעי שאחרי שבחור חוטף מכות רצח מהחברים של החתן, יהיו לו נקיפות של פחד לשכב עם הכלה, אבל... מה קרה? זה נעים! מתוק שלי! אביר שלי! תפס את מקומך! מה אתה עושה כאן? אני אוהבת אותך. תציל אותי! תציל אותי! זה מוזר. אני נדמה לך שלא הבנת עד שלא שמעת. אבל אז היא שוב אמרה. תציל אותי! תציל אותי בבקשה! תגיד, אתה לא רוצה להצטרף? אני חלון פתוח. למה היא פתחה את החלון? אם אתה יכול להשקיף על החלון שלה, בעלה יכול להשקיף על החלון שלך! מיד נסגור את החלון! אבל אז כבר היה מאוחר מדי. בחלון ממול ראית צללית חומקת. אוי! ויצי! אוי, זה היה כל כך נהדר! אוי! תאכל את המרק, טוב? בונז'ור! תודה! את יכולה לצאת מהטרלר! להציל אותה ממה? תפגוש אותי היום ב7 בערב. בונז'ור. אוי, הבונז'ור הזה! מתרגש? אני? מאוד. אפשר להבין אותך הצעה שכזאת? בהחלט, בהחלט. ועוד בונז'ור. נו, אז אתה הולך אליה היום ב7 בערב? למה לא? למה לא? אם זה מה שקורה בבוקר, אלוהים ישמור מה שיקרה בערב. אז בוא נמשיך. אנחנו רוצים להכיר את הסיפור שלך ושל אשתך. גברתי, אשתי מתה. אני אלמן. חיי ויצמן. לא מפריע לי איך שאתם קוראים להצגה הזאת שלכם, כן? למרות שבינינו לבין עצמנו, אלה בכלל לא חיי ויצמן. בעצם גם אני לא. גם אני בעצם לא באמת אני. תגיד, למה אתה קורא חיי ויצמן? מה קרה? זה לא יכול לחכות. אוקיי, לך איתה, כן. בשלב זה קראו לי וביקשו שאצא לכניסת השחקנים. שם חיכתה לי אישה מבוגרת, שיער, שיבה, לבושה בשמלה כהה. כן, גברתי, אפשר לעזור? אנחנו באמצע ההצגה כאן. כן, כן, אני רואה את ההצגה. לא בשעשע, באמת. אני שמחה מאוד.
שמך אורה ויצמן. שמי אורה ויצמן. את אחותו? אני אשתו. הוא סיפר שהוא אלמן. אני נראית לך כמו רוח רפאים? לא. אז הוא לא אלמן. אנחנו חיים בנפרד, אבל למות אני עוד חיה. מה זאת אומרת? באותה דירה, בנפרד. ישנים בנפרד. אוכלים בנפרד. כשאנחנו הולכים לתיאטרון, אנחנו הולכים יחד. אבל נכנסים לעולם בנפרד. יושבים בנפרד וחוזרים בנפרד למכונית כדי לנסוע יחד הביתה. זה מוזר. למה זה? תשאלי אותו, ותפסיקו לשתף פעולה עם השיגעונות שלו. אבל למה הוא אמר שהוא אלמן? הוא מתבייש בי. ממה הוא מתבייש? מה זה? פעם ראשונה ששמעתי אותו אומר שהוא אלמן. הרעד הזה, מה זה? לא יודעת. בדקתם את זה? הוא סחב אותי לכל מיני בדיקות רפואיות. סיבה גופנית אין. יום אחד זה התחיל. זהו. תודה רבה ששמעתם אותי וסליחה על ההפרעה. גיבור או לא? לא מצאתם את האדם הנכון בשביל ההצגה שלכם. גם אני לא גיבורה. הייתי יפה וצעירה, כמו השחקנית שמשחקת אותי. התאהבנו, קודם מרחוק, עם המשקפת, ואחר כך מקרוב. ועכשיו? עכשיו שנינו זקנים ושונאים. אבל בכל זאת, לשבת באולם ולשמוע שאני מתה, לזה אני לא מוכנה להתראות. חכי רגע, אכפת לך? בואי איתנו רגע. שחר!